אחד היה יכול למצוא בשייקה את עצמו. יופי נחמה. ידעתי שאבא היה נשוי, אם היו לו שני ילדים קודם. אני בוכה. בבקשה, תן לי לבוא לגור איתך. אני כל כך מצטערת, אני לא יכול. הוא היה במצב רוח ירוד מאוד. הוא חשב שהוא נגמר, זה היה משבר מאוד רציני. פשוט אהבתי אותו, תיאטרוף ממש. החיים המסתרים של שייקה אופיר, בקרוב, ב-YES דוקו וב-YES VOD.